אבא, ספר לי סיפור. איזה סיפור תרצה שיספר לך, מושיק? נטע, אבא. כן, נטע. ובכן, האם תרצה שיספר לך סיפור על אבירים אמיצים, נסיכות יפהפיות ודרקונים מרושעים? לא, אבא, אני רוצה שתספר לי אגדה. זה בדיוק מה לא חשוב. מה דעתך שאני אספר לך את הסיפור של כיפה אדומה, חיים? נטע, אבא. כן, נטע, זה מה שאמרתי. ובכן, היו הייתה אישה מקסימה, יפה, בדיוק כמוך, נטע. היה לה שיער גולש, עיניים כחולות ו... מה את עושה פה? אמרתי לך לפגוש אותי בעוד שעה. אבל התגעגעתי, מוטר! תסתלקי מפה! בכל מקרה, היו הייתה ילדה בשם כיפה אדומה והיא דילגה לה ברחבי הבית. תפסיקי לרוץ במעגלים כמו פוסטמה, אמרה אמא רוסיה. סבתא חולה, ומישהו צריך להביא לה את העוגיות האלה, וזאת לא הולכת להיות אני. אבל אמא, יש זאב ענקי ומפחיד מחוץ לבית, אמרה כיפה אדומה. טוב, בסדר, אל תלכי, אמרה אמא רוסיה. אני אצא לבדי מהבית עם הגב השבור שלי והפלטפוס והזאב, שאני בטח אנסה לברוח ממנו ואפול ואשבור את הקרסול ואמות מוות כואב ומלא איסורים. אבל מה זה משנה? אני רק מאכילה אותך ומנקה אחריך. מה זה משנה אם בלעדיי לא היית פה? טוב, תישארי, אני מצידי כבר אנוח בקבר. וכיפה אדומה יצאה להביא את העוגיות לסבתא החולה שלה. כיפה אדומה יצאה ליער. אך, האם זה הזאב שעומד בדרכה של כיפה אדומה? שלום לך, כיפה אדומה. רגע, זאבי, לא כדאי שנציג קודם כל סיפור חייך? אוקיי, הזאב שלנו הוא זאב מאוד מיוחד. הוא היה זאב מצטיין באקדמיה לזאבים, אבל הוא גורש, הוא היה צמחוני. הוא היה אמור ללכת לתוכנית מאוד יוקרתית בצבא, אבל הוציאו אותו על 21, כי הוא לא הסכים לגעת בנשק. ככה, חסר עבודה, חסר פרנסה, הזאב המסכן הגיע ליער העבודות, שם הוא מצא עבודה להטריד ילדות קטנות ומסכנות. אבל עבודה זו עבודה. שלום לך, כיפה אדומה. אבוי, איזה עיניים גדולות יש לך, אמר הזאב. אופס, טעות בתסריט. שלום לך, כיפה אדומה. מה את עושה פה במעמקי היער הקסום? שאל הזאב. אני רק הולכת לסבתא שלי, אמרה כיפה אדומה, להביא לה את העוגיות הטריות והטעימות האלה שאמא רוסיה עשתה בשבילה. האם אמרת עוגיות? שאל הזאב. כן, עוגיות, שוקולד ציפס חמוד ישר מהתנור, ענתה כיפה אדומה. אין סיכוי שסבתא אחת תוכל לאכול את כולן לבדה, נכון? שאל הזאב. אתה לא מקבל אף אחת. למה? שאל הזאב בעצב. יש מלא עוגיות, נוכל לחלוק. לא. אבל לא. אבל גישתה. מה? גישתה. אמרה כיפה אדומה והלכה. הזאב היה עצוב. או ש... וואף וואף וואף. וכך הגיע הזאב לברכתה של סבתא. טוק טוק טוק. כן? מי שם? שאלה סבתא. זה אני, הזאב הצמחוני הנחמד והחברותי שגר ביער, אמר זאבי. אוי זאבי, ייכנס, ייכנס, אמרה סבתא ופתחה את הדלת. סטלין? שאל הזאב בתדהמה. סבתא סטלין, אמרה סבתא סטלין. מה? ובכן, אולי הגיע הזמן להציג את סבתא סטלין. יוסיף בסר שקר כלשהו סטלין, מדיני הסובייטי בשליטה השני של רוס ושל ברית המועצות, בלה בלה בלה. ירש את לנין אחרי מותו, היה מגדולי העריצים של המאה ה-20, ידה ידה ידה. הנהיג שלטון רודני אכזר שלווה בחיסול מתנגדים, כליאת מיליונים, עבודת כפייה, פולחן אישיות קיצוני, הנה, ברח מאמא רוסיה ולאחרונה נראה באזור יער הגדול. קרדיט לוויקיפדיה. כן, בכל מקרה. מה כדעת לה? עוגיות! שאל הזאב. איזה עוגיות? שאלה סבתא סטלין. עוגיות שהנכדה שלך מביאה לך, אמר הזאב. מי? שאלה סבתא סטלין. הנכדה שלך? כיפה אדומה? הבת של אמא רוסיה? אמא רוסיה! היא לא תצליח לתפוס אותי! היא לא תצליח! אני כבר שנים בורחת ממנה ואני לא עומדת ליפול עכשיו! אמרה סבתא סטלין. כן, אמר הזאב. בכל מקרה, אני רק באתי בשביל העוגיות של כיפה אדומה, לא בשביל שום דבר אחר. כיפלה!
אמרה סבתא סטלין באושר. כמובן, קיפלה, הנכדה האהובה והמתוקה שלי. למה לא אמרת קודם? בכל מקרה, כדאי שתביא לי את העוגיות האלה, אמר זאב, או שאני אוכל אותך. עם מי אתה חושב שאתה מדבר, ילד? רק שנייה. כן, יפתח. מה? כן, כן. מה זאת אומרת היא לא שולפת אקדח? אבל... טוב, חבר'ה, היא לא שולפת אקדח. מה זה? אבא, אני פוחדת. כן, שלומי, הכל יהיה בסדר, אל תדאג. מתה, אבא! כן. למה סבתא סטלין מתה? סבתא סטלין לא מתה! להחזיר הכל! וסבתא סטלין תפסיקי להם אליו מתחת הצורה, זה לא מנומס. עכשיו תפסתי אותך, סבתא סטלין, אמר הזאב. מה אתה רוצה? אני אתן לך הכל. זהב, כסף, עוגיות. והזאב, סבתא סטלין החלו לתכנן תוכנית מרושעת לקחת כיפה אדומה את העוגיות. ואז הגיעה כיפה אדומה לבית של סבתא סטלין. טוק. כן, מי שם? שואלת סבתא סטלין. זאת אני, סבתא, אומרת כיפה אדומה. באתי להביא לך את העוגיות הטריות והטעימות האלה. מעולה, כנסי. עכשיו, תני לי את העוגיות האלה, ילדה טובה. בסדר, סבתא. אבל סבתא, למה השפם שלך כל כך גדול? כי אני סטלין. עכשיו, תני לי את העוגיות שלך, ילדה מתוקה. בסדר, סבתא. אבל סבתא, למה יש כאן המון כלים אדומים? כי אני קומוניסט. עכשיו את יכולה בבקשה, ילדה חמודה, להביא לי את העוגיות האלה? בסדר, סבתא. אבל סבתא, מי זה האיש המפחיד הזה שצופה בנו מחוץ לחלון? זה הזאב הגדול והרשע, עכשיו תני לי את העוגיות האלה בלט! אמרה סבתא סטלין ושלפה את קלצ'ניקוב. אז חשבת שתוכלי להחביא ממני את העוגיות הפריחות והטעימות שלך, כיפה אדומה? זאב, מה אתה עושה פה? שאלה בתדהמה כיפה אדומה. הוא כאן כדי לעזור לגנוב את העוגיות של אמא רוסיה, אמרה סבתא סטלין. אתה הבנת את זה, ברוך? קוראים לי מתה, אבא! אהובתי המתה! אמרה אמא רוסיה. אמא רוסיה? מה את עושה פה? באתי להציל את העוגיות, כלומר הילדה שלי כמובן, אמרה אמא רוסיה. עכשיו סבתא סטלין, תורידי את הרובה הזה ותלכי אחורה. ובנוגע אליך, איך עושה זאב טוב? זה יותר טוב! אמרה אמא רוסיה ושחררה צרור כדורים לעבר הזאב המסכן. אמא, אמרה כיפה אדומה, הצלת אותי! לא כל כך מהר, את יודעת יותר מדי. וככה הרגה אמא רוסיה את כיפה אדומה וחיה באושר ואושר עד עצם היום הזה. אז אהבת את האגדה של ססה? זאת בכלל לא אגדה, אבא. בכלל לא אבא שלך.